רולטה ברולטה ברולטה ברולטה. 9 רק מתחיל להתארגן, 8 דקות עד שהמונית למטה, 7 חברים בלימוזיין. לפני 6 בבוקר אני לא חוזר הביתה, 5 בחורות נכנסו לרחבה, 4 שניות נכנס למות של מכונה, 3 מהן תפוסות, 2 בתמונה. חייב להאמר על האחת הנכונה, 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 חייב להאמר על האחת הנכונה. 2 אפשרויות פה לידי, ברונטה זורק את הכדור, מנצח ברולטה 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 ברולטה. יום אסל יום בסל, וואי איזה בסה, איך שירת דודו טסה, נסה נסה, שאלתי כפסה, אינומי כפית ואני איציק ססה. זרקתי את הכדור לצד שני, אם לא ברונטה אז אולי שני, פתאום קולט את זאת שלא ראיתי שנים. הוא חייב לה את החיים. בזכות נועה זכיתי